אהוד ברק הקדים את הבחירות אחרי שהממשלה שלו למעשה התפרקה. אצל אהוד אולמרט הבחירות הוקדמו בגלל החקירות נגדו. ממשלת נתניהו, עם כל המריבות הפנימיות, עדיין עומדת על טילה איכשהו. אז מה דוחף את ראש הממשלה לאיים בפירוק החבילה? שלום לישראל מימון, לשעבר מזכיר הממשלה, שלום ישראל. אהלן. אופיר פז פינס, ראש המכון לחקר השלטון המקומי, לשעבר שר הפנים, שלום אופיר. שלום. קודם כל, כשאנחנו מצלמים את התוכנית הזו, מתגבשת פשרה שידחו כנראה בשבוע או שבועיים את ההצבעה על אותו חוק של אלקין שאף פעם לא יחוקק. השאלה אם זה עניין מקומי או שגמלה בליבו של נתניהו החלטה ללכת לבחירות. חד משמעית, לא גמלה בליבו של נתניהו ללכת לבחירות. נתניהו מכיר את הכלל הידוע שכל ראש ממשלה שיוזם הקדמת בחירות מפסיד את הבחירות. ואפילו נתניהו במצב הזה, בפרנויות שיש לו, חושב שהוא יפסיד את הבחירות. לכן הוא בוודאי לא רוצה להקדים את הבחירות, הוא מאיים כאילו, הוא מבקש תתפסו אותי, תחזיקו אותי, אבל נתניהו לא רוצה בחירות, נתניהו יעשה פשרה על חוק הלאום, עוד שבוע, עוד שבועיים, ייתן לדברים להרגע, או שימצא נוסח אחר, או שידחו את ההצבעות, נתניהו לא רוצה בחירות. אז אני רוצה לחדד ולהקשות. בישיבת הממשלה אתמול דיברתי עם השרים, הוא היה מיליטנט כמו שהוא אף פעם לא היה. הוא ממש יכול היה לצאת מהמשבר הזה באלף ואחד אקזיטים, והוא המשיך וחימם. יש תחושה שנמאס לו. א', נמאס. זה אמיתי. לכולם? לא, לראש ממשלה, הווליום של המשברים בשלושה חודשים האחרונים אצל נתניהו זה משהו בלתי נסבל. כל יום, כל שבוע הוא צריך לחבות שניים, שלושה משברים. אז לפעמים זה נמאס. אבל אמיתי, אני מתחבר למה שאופיר אמר. אני לא רואה שום סיבה, ונוסיף עוד רכיב אחד למה שאופיר אמר. היום, בנט מספר שניים בסקרים מבחינת גודל המפלגה. לך תדע, ביבי, אין לי צל של ספק ששואל את עצמו, האם כשאני אצא לבחירות, אני עדיין אהיה המפלגה מספר אחת? וזו שאלה משמעותית. בנט תופס כוח, ומה שאתה רואה עם נתניהו, הוא נע בין שני כתבים. אחד לא רוצה בחירות בכלל, בגלל כל הניתוח של ראש ממשלה אסור לו להוביל לבחירות. שניים, הוא מאבד המון מנדטים למנהיג הימין החדש, בנט. ולכן הוא נקרא בין פעולות כמנהיג ימין, לבין לא ללכת לבחירות. אז מה שאנחנו רואים בעצם זה את נפשו המסוכסכת, אבל אני רוצה להמשיך להקשות, אופיר, כי לי יש כן תחושה שביבי מכוון לבחירות. הוא אומר לעצמו, יותר טוב מזה כבר לא יהיה לי. תחושת הביטחון נפגעה מאוד אחרי צוק איתן. יש אינטיפאדה בירושלים, זה תורם לזה. הכלכלה, עם כל הכבוד ליאיר לפיד, בסוף יאשימו אותי. אני מדמם, אני אפסיק את הדימום, אני ארוץ עכשיו מהר למזער נזקים בבחירות. זה נכון שביבי מכוון לבחירות, אבל הבחירות של הפריימריז בתוך הליכוד. לביבי יש פריימריז, אתם שוכחים. הוא צריך את אלקין דיתו, לא עם דנון. כן, אבל אופיר, מי היום הוא מתמודד מול ביבי? מול דנון, מול דנון. דנון ופייגלין. מי שמכיר את ופייגלין. ועל מי הוא עובד? הוא עובד על אלקין, על כל הימין הקיצוני, על יריב לוין, על כל אלה שאומרים לו, או ישירות או בעקיפין, ביבי, אם לא תעמוד עכשיו ותהיה הליכוד הימני של הליכוד, אנחנו נלך עם דנון, יש אופציה שנלך עם דנון. מצביעי הליכוד בתוך הפריימריז יודעים שאף אחד לא יכול להביא אותם לתוצאה יותר טובה מנתניהו היום. אני מסכים איתך. ולכן זה לא פקטור. לא, אני מסכים איתך, אבל ביבי יודע שהוא עכשיו בפריימריז, והוא רוצה להשיג את התוצאה הכי טובה בפריימריז, וזה לדעתי מסביר את ההתלהמות שלו ואת חוק הלאום ואת כל הסיפור הזה. רגע, לפי אופיר פינס, כל חוק הלאום זה בגלל דני דנון? כן. וואלה. בוא נגיד ככה. אבל זה הצעת חוק פרטית של אלקין. הרבה פעמים מה שקורה לנתניהו זה שמכניסים אותו לבור. כן. ובמקום לצאת ממנו בהתחלה, אז מתחפר, מתחפר, מתחפר. עכשיו, שכל שאתה הולך יותר עמוק, קשה יותר לצאת. הרי יכולת להגיע לפשרה הרבה יותר פשוטה. אני שמעתי היום את לימור לבנת. דובר על זה שהיא עצמה התנגדה בגיוון שאמרו, אוקיי, החקיקה הפרטית תצטרף לחקיקה הממשלתית. מה הבעיה? היא הייתה בחדר ולא הצביעה. אני כתבתי על זה 100%. היום. 100%. אתה יודע, היא האחרונה שנשארה עם ההדר הביתרי האמיתי של פעם. והפתרון שהיא דיברה עליו, שאם היו אומרים שהחקיקה הפרטית תצטרף כפופה לממשלתית, אז היא הייתה מצביעה בעד. למה זה לא יכול להיות פתרון? למה להמשיך להעמיק את הבור כשאתה יכול לפתור את זה? פקטור שעוד לא דיברנו עליו זה החולשה של לפיד ולבני. הם הרי מאוד מפחדים מבחירות. אולי נתניהו בעצם גם משחק על התפר הזה ורוצה לקפל אותם. נכון, אבל אני חושב שגם הוא מבין שגם ליאיר לפיד, עם כל החולשה לצערי שהוא מפגין בוויכוחים הפוליטיים, גם לו יש בסוף קווים אדומים. ונדמה לי שאתמול יאיר לפיד הבהיר שהחוק הזה הוא קו אדום אמיתי של יש עתיד. ואם הוא רוצה לפרק, שיפרק. בגלל שאני בטוח שנתניהו לא רוצה לפרק. אז הוא מתרשם. אין, יש דחייה עכשיו של שבוע והוא ינסה לצאת מזה. לטעמי יש פה ארבעה שחקנים שמשחקים עם איומים באקדח בלי שיש כדורים. לפיד, לבני, נתניהו
וליברמן לא רוצים היום בחירות. היחיד שהוא, אני לא בטוח שהוא רוצה בחירות, אבל יכול להיות שהמצב שלו יותר טוב, זה בנט. הם כולם מאיימים, עכשיו זה בדיוק נבואות שמגשימות את עצמם, אף אחד לא רוצה בחירות. אבל המיסקלקולציה יכולה להוביל אותם. בסוף, החודשיים האחרונים האלה, שכל הזמן משבר ועוד משבר, ובסוף זה ייפול על משהו שהוא לא מספיק חשוב. קודם כל, בן, שלא תהיה טעות, אנחנו הולכים לבחירות. אני לא אומר שזה יקרה מחר בבוקר. עכשיו הוא הפך את כל האייטם. לא, שלא תהיה שאלה. שאלת אותי, נתניהו רוצה בחירות. נתניהו לא רוצה בחירות, אבל יהיו לו בחירות. הסיטואציה יכולה להוביל לשם. טוב, הבנתי בסוף. חברים, תודה רבה לכם.